בוקר טוב ילדים אהובים שלי, מה שלומכם? שולחת לכם את אהבתי עם המון נשיקות. היום נלמד את הסיפור מה המתנה. בחוברת קוראים ולומדים בהנאה עמוד 120. אנא עקבו אחר ההוראות. מה המתנה? אבא קנה מתנה למתן. אבא נתן את המתנה למתן. מתן שאל, אבא, מה המתנה? אבא אמר, המתנה ממתק. מתן שמח ואמר, תודה אבא. תודה על הממתק. בואו תקראו ביחד איתי. את בעוקבת, אבא קנה מתנה למתן. אבא נתן את המתנה למתן. מתן שאל, אבא, מה המתנה? אבא אמר, המתנה ממתק. מתן שמח ואמר, תודה אבא, תודה על הממתק. שלב הבא שלנו בסיפור, כמו תמיד, אנו נמספר את הסיפור. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. יש לנו 7 שורות בסיפור. וכעת כולנו ניקח מדגש, ולא משנה באיזה צבע, ונצבע את המילה אבא בכל פעם שהיא מופיעה. בשורה 1 היא מופיעה, פעם אחת, אבא, בשורה 2 היא שוב מופיעה, אבא, בשורה 3, אבא, אבא, ובשורה 6. המילה אבא מופיעה 5 פעמים. עכשיו אנחנו נחליף צבע של מדגש, כולנו ניקח צבע אחר של מדגש, ונצבע את הפעולות שאבא עשה. פעלים אלו פעולות שאבא עשה. אבא קנה מתנה למתן. מה אבא עשה? אבא קנה. אבא נתן את המתנה למתן. מה אבא שוב עשה? נתן. מתן שאל, אבא, מה המתנה? אנחנו לא רואים שאבא עשה כאן פעולה. אבא אמר, המתנה ממתק. מה אבא עשה? אבא אמר. מתן שמח ואמר, תודה אבא, תודה על הממתק. יש לנו כאן 3 פעולות שאבא עשה. קנה, נתן, אמר. הפעולות הן בלשון זכר, כי אבא עשה אותן. אם אנחנו צריכים להפוך אותם לצורת נקבה, איך נאמר אותם? במקום קנה, הוא קנה והיא קנתה. הוא נתן והיא נתנה. הוא אמר והיא אמרה. בעמוד 121 אנו נדרשים לכתוב את הסיפור בצורת נקבה. לפני שנתחיל לכתוב את הסיפור, אנו נמספר את השורות בעמוד 121. ובמקום המילה אבא, אנו נכתוב מילה בנקבה. בואו נחשוב ביחד מה אפשר לכתוב במקום אבא. אולי אמא, אולי סבתא, אולי דנה, אולי חווה, אולי ורדה. כל אחד יכתוב מה שמתחשק לו. ואם הפכנו את המילה אבא בצורת נקבה, אז זה כבר לא קנה,
את קנה, נתן, אמר, הפעולות שאבא עשה, אנו גם נדרשים להפוך למילים בלשון נקבה. עבודה נעימה.